אהלן, כאן אדריכל עמרי רון. בסרטון הבא אני אלמד אתכם את סדר הפעולות שלי בעבודה על הדמיית חוץ ב-V-Ray לסקטשאפ. אנחנו נפתח מודל סקטשאפ של בית פרטי שבניתי אותו עם חומרים מסקטשאפ, שמרתי בו כבר סצנות, הגדרתי בו שכבות, הגדרתי חתכים, בעצם עשיתי את רוב הפעולות בסקטשאפ. ונראה מה סדר הפעולות שלי ב-V-Ray, איך אני מגדיר את הסביבה, איך אני מגדיר את המצלמה, איך אני מגדיר את התאורה, את החומרים, וכמובן מפיק הדמיה פוטוריאליסטית. אנחנו נכיר גם מספר תוספים, שני תוספים, לוברק וסקאטר, שזה תוספים שמאוד מאוד עוזרים לנו עם ההכנה של הדשא ושל הצמחייה ב-V-Ray לסקטשאפ. אני כבר אומר, הסרטון הזה הוא יחסית מהיר. אחד הלקחים שלי מהסרטון הקודם, קיבלתי מכם המון מיילים שהסרטון קצת ארוך וקצת מתמרח, ואני אשתדל לעשות סרטון קצר יותר. עכשיו, עבורכם זה בונוס, כי אני באמת אשתדל לעשות עוד סרטונים שמראים רק איך מידלתי את הבניין, או רק איך הכנתי את התוכניות באוטוקאד, או רק על תאורה, או רק על חומרים. אבל היום זה יהיה סרטון יחסית מהיר. אם אתם יכולים, תנסו לראות אותו מספר פעמים, אולי אפשר לראות אותו, לא יודע, בהילוך איתי, אבל בואו נתחיל. בואו נסתכל רגע על המודל הזה. יש לנו פה את לשונית השכבות של סקטשאפ. אתם יכולים לראות שאני צבעתי את השכבות לפי צבע. אפשר גם להסתכל בצבע לפי שכבות. אני תמיד אוהב לעשות את זה. אנחנו רואים את הרהיטים בכחול. יכול להיות שאנחנו נחבא אותם בחלק מהניסיונות שלנו כדי להאיץ את זמן הרינדור. אנחנו רואים פה את המים. יש פה שכבה של המים שאולי אנחנו נחבא בהמשך או נבודד. ויש פה הרבה דשא, ומה שאתם רואים באדום בעצם זה התוכניות מאוטוקאד שאני לא מרנדר אותם. בואו נפתח רגע את אוטוקאד. יש פה חלק מהתוכניות, אתם יכולים לראות. שוב, אני בסרטון הזה לא אראה איך אני מייבא את התוכניות הזה, והאמת שמה שאנחנו רואים פה זה בכלל תוכנית תאורה. אתם רואים, יש פה את האדריכלות, ועל גביה אנחנו רואים פה פס צבירה ומעבררים שמפיצים, שיש בהם גוף תאורה. ו יש לנו פה עוד תוכנית אפילו של הקומה העליונה עם כל מיני ספוטים שקועים בחדר השינה ובחדר המאסטר ואפילו במדרגות. והתוכניות האלו בעצם, אני אוריד את התוכנית הזו, הם כבר פה במודל. זו התוכנית של הקומת קרקע. יש לנו פה סצנות, אגב, שחותכות, רואים, ומציגות לנו רק את קומת הקרקע. אנחנו לא חייבים להיות בצבע לפי שכבות, אבל אתם רואים פה את הפרגולה ועצים שאמורים להיות פה בתכנון. ובואו נעבור לקומה הראשונה, זו קומת הקרקע. נסתיר רגע את התוכנית של DWG0, נדליק את DWG1. אז פה באמת עדיין לא מידלתי, אתם מוזמנים לעשות את זה. יש פה חדר שינה מאוד מרווח עם שירותים ומקלחון ואפילו אמבטיה, ועוד חדר שינה נוסף עם ארון מאוד גדול. ויש פה גם תוכניות שחותכות את התקרה. כך בעצם אני, בוא נחבא את התוכנית האדומה. בעצם אני מסמן באדום את כל הדברים שאני לא רוצה להראות ברינדו. אתם רואים פה, אנחנו ממש רואים את התוכנית תקרה. חלק מהעבודה אני כבר עשיתי מראש, למשל מידלתי פה את פסי הצבירה האלו. צבעתי את זה בצהוב כי בסקטשאפ אין חומר מהיר, אנחנו נצטרך לצבוע את זה בחומר מהיר. ואם אנחנו נעלה לקומה הראשונה ונדליק את התוכנית של הקומה, תאורה של הקומה הראשונה, אז גם אנחנו נראה שאני מקמתי פה את המעברר ואת כל הספוטים השקועים, ממש אתם רואים לפי תוכנית האוטוקאד. אוקיי, אז בואו נחזור לסצנה שלנו. היא נקראת פול ביחס של 16:9, זה יחס סטנדרטי של תמונה. ובואו נתחיל. בעצם הדבר הראשון שאני אעשה, אני אדליק את הסרגל של V-Ray. כרגע נדלק לי על הגדרות החומרים, אני אעביר אותו להגדרות הרינדור, ואלו בעצם ההגדרות הראשוניות של V-Ray. עכשיו, למי שיש ספר V-Ray 3 לצידו, אני גם נעזר בספר הזה, אני ממליץ לפתוח אותו בעמוד 22. עכשיו, מכיוון שאנחנו עדיין בטסטים ראשונים, אמנם בחרנו סצנה, מה שאני אעשה, אני אחבא את פרוגרסיב, שזה רינדור מתמשך, לא מומלץ לעשות עם זה בדיקות. אני אעביר את האיכות ל-Low,
אני אדליק את לשונית render output, אני אפתח אותה לאמת, ואני אדליק את save frame. save frame בעצם שומר לי, אתם רואים את הפסים השחורים האלו בצד המסך, זה שומר לי על יחס של 16 חלקי 9, שזה יחס סטנדרטי כדי שהתמונה שלי לא תצא גבוהה מדי או צרה מדי, יחס סטנדרטי של תמונה. אני אגדיל קצת את רוחב המסך, את גודל הפלט שלי ל-1200 פיקסלים, שזה לא הרבה, אבל זה בסדר בשביל הטסטים הראשונים, בהמשך נגדיל את זה. ומה שאני עוד אעשה, וזה חשוב, אני אעבור ללשונית ההגדרות Global Illumination, ואני אבחר את ה-Primary Rays במקום מנוע Brute Force Iridians Map. זה פשוט ההגדרות שאני ממליץ עליהן, שוב זה כתוב בספר V-Ray, זה לא חובה, זה פשוט יגרום לרינדורים שלכם להיות מהירים יותר. וזהו, אנחנו כרגע בסצנה הזו. אז שוב, זה מודל סקצ'אפ בסיסי, אני רוצה רגע לרנדר אותו כדי לראות מי נגד מי, ובוא נלחץ על רנדר. עכשיו תזכרו שלא הגדרנו פה חומרים, האמת שאפילו לא הגדרנו את השעה, שזה הדבר הראשון שחשוב לעשות, ולכן כשאנחנו נסתכל עכשיו על הרינדור הראשון שלנו, אתם רואים, הוא כולו חשוך. בעצם הוא מקבל את הגדרות הצל שלו מסקצ'אפ. מה שאני אעשה עכשיו, אתם רואים, יש פה המון חומרים שכדאי לטפל בהם. אני אעצור את הרינדור הזה. אני אוריד אותו, אני אסגור אותו. ואנחנו נדליק את תפריט Shadows של סקצ'אפ. עכשיו, אם אנחנו נסתכל, אנחנו נראה שבאמת כשאנחנו מדליקים את תפריט הצל, בואו נסגור רגע את V-Ray. הדלקנו את תפריט הצל, הוא טיפה חושב כי צל זה משהו שקצת מכביד על המודל לפעמים, אז אנחנו באמת רואים שכל המודל חשוך. אתם רואים זה 8 בבוקר, אם אנחנו נסתכל רגע על המודל מלמעלה, אנחנו, אתם רואים את הקו הירוק הזה פה, זה מסמל בדרך כלל את הצפון. אבל מכיוון שבסקצ'אפ אפשר לשנות את הצירים באמצעות access, אנחנו נשתמש לרגע בתוסף הזה, ואנחנו נראה שזה באמת הצפון שלנו. זה Solar North, אני מקווה שאתם מכירים אותו. אם לא, פשוט אפשר ללחוץ על Top. אוקיי? Top בסקצ'אפ, מצפין את המודל. אז המצלמה שלנו עומדת פה. אם אתם זוכרים, זה אומר שזו חזית צפונית, כי המודל מוצפן. 8 בבוקר, כשהשמש כאן, זה אומר שכל הסצנה שלנו תהיה מוצלת. מה שאני מציע, זה שאנחנו קצת נשחק עם השעות, אנחנו נעבור לפחות לשעת צהריים. אני לא רוצה שעה מאוחרת מדי, נגיד, אתם רואים 2 בצהריים, בוא נסתכל. זו שעה שהחזית הזו תהיה מוארת, והיא מומלצת יותר. בואו נבחר את השעה הזאת ונעשה איזושהי בדיקה. אני אפתח את הסצנה, אני אתקן ל-2 בצהריים, אני במרץ. בואו נדליק את הפריים באפר שלנו בסצנה האחרונה, אתם רואים אותו שכל החזית הזו חשוכה, והפעם נרנדר שוב. עכשיו, אתם רואים שהחומרים שלי הם קצת מבאסים, מכיוון שיש לי פה דשא של סקצ'אפ ומים של סקצ'אפ, אבל כרגע אתם רואים שאני כבר מקבל תאורה קצת יותר מעניינת. עדיין אני צריך להגדיר את החומרים, אני צריך להגדיר את הדשא, אני רואה שאני צריך להגדיר את הזכוכית, את המתכת. בואו ניתן לרינדור הזה לסיים. אנחנו נלחץ רגע על לשונית ההיסטוריה. נסיר מפה את הרינדורים הקודמים שלנו מהסרטון הקודם, וכשהוא יסיים אנחנו נשמור את הרינדור הזה פה. אני רואה גם שאנחנו נצטרך להוסיף, כמו שחשבתי, תאורה מלאכותית בפנים. אוקיי. אז אנחנו שומרים את הרינדור הזה שנוכל לבדוק אותו בהמשך, ומה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו קצת נתחיל לטפל בחומרים. דבר נוסף שאני אעשה מבחינת, האמת שלפני החומרים, בואו נגדיר רגע את הגדרות הסביבה שלנו. ולחסוך זמן, מה שאני אעשה, אני מצטער אם זה מהיר מדי, אבל אני אפתח את לשונית ההגדרות שוב, ואני אעבור ל-Material Override. Material Override זה בעצם רינדור, אני מדורס את החומרים, אני מרנדר ללא חומרים. אתם תראו שאם אני ארנדר שוב עכשיו את אותה הסצנה בדיוק,
ייקח לו קצת זמן לחשוב, אבל אני מרנדר בעצם ללא חומרים. כל החומרים אטומים, זה מאפשר לי לראות קצת יותר טוב את הגדרות הסביבה שלי. והאמת שאני יכול בשלב הזה גם לרנדר את זה ברינדור שהוא אינטראקטיבי. לא הקומקום הראשון, הקומקום השני. רינדור אינטראקטיבי זה אומר שאני יכול לבצע שינויים תוך כדי. עכשיו יש פה שני שינויים שאני רוצה לעשות מבחינת הסביבה. מה זה? אתם רואים שאני עכשיו ברינדור אינטראקטיבי, זה אומר שאם אני זז, בואו נזוז, המודל זז יחד איתנו. עכשיו אני לא מתכוון לזוז, בואו נשאר בסצנה הזו. אני אפילו יכול לנעול את הסצנה עם המנעול הזה פה, כדי שאם אני אזוז לטפל במשהו, הרינדור לא באמת יזוז. ומה שאני רוצה לעשות עכשיו זה שני דברים. קודם כל, אנחנו ניגש ל-Lights, ואנחנו ב-Sunlight קצת נגדיל את גודל השמש. בואו נגדיל אותו לאותה, ל-5. אתם תראו שההצלות שלנו יהיו עכשיו קצת יותר רכות. מי שיסתכל פה מקרוב, אפשר גם בהמשך להשתמש ב-Region Render, אבל אפשר לראות שהצלות קצת יותר רכות. דבר נוסף שאני אעשה, אני אגש ללשונית ההגדרות, אסגור את כל הלשוניות שאני לא צריך, ואפתח את לשונית הסביבה. בלשונית הסביבה כרגע יש לי הגדרה של Sky. מה שאני אעשה, אני אכבה את Sky, ואני אבחר ביטמפ. ביטמפ בעצם מכבה את סקאי ומאפשר לי לבחור מפת סביבה. עכשיו בתיקייה שיש לכם, יש לנו בתוך ה-Materials for AR House, זה השם של המודל, יש לנו פה, אתם רואים מפת HDRI של חברת Viz People. אמנם אנחנו לא רואים פה את אחד, HDRI זה נראה, אבל אם אנחנו רגע נפתח את התיקייה מחוץ ל-V-Ray, אנחנו ניכנס לאותה התיקייה שאתם יכולים להוריד בהמשך, אנחנו נראה שיש פה קטלוג PDF של Viz People. אם נפתח אותו, אפילו על כל המסך, אנחנו נראה שיש פה 10 תמונות, והתמונה שאני בחרתי, זו התמונה הזו. בסדר? מספר 7. זה מפת ה-HDRI, השמש כאן, היא תהיה מאחורינו. בעצם מה שאנחנו נראה זה את הענני כבשה האלו שאני מאוד אוהב אותם. אז אני בוחר את HDRI 7, שיהיה לכם בהורדות. אתם רואים אותו כבר כאן. אתם עדיין לא רואים אותו במודל, כי יש שני דברים שצריך לעשות. צריך קודם כל להגדיר שהטקסטורה הזאת תהיה כסביבה, סביבתית. ודבר נוסף שכדאי לעשות זה לצאת, אתם רואים שזה פשוט קצת חשוך, ולהגדיר את העוצמה. עכשיו אני עשיתי כבר מספר בדיקות, והעוצמה המומלצת פה היא 120. אתם רואים שאני מקבל עכשיו את אותם ענני כבשה ממש מלפניי בהדמיה, ויש בתמונה הזו, אם אתם זוכרים, גם קצת עצים. מכיוון שאני מעדיף למקם עצים תלת ממדיים, אני רוצה קצת לחתוך את התמונה למטה ולהנמיך את העצים. אני אכנס שוב להגדרות של ה-HDRI. תשימו לב שאני עושה את זה, את הכל ברינדור אינטראקטיבי, אבל ללא חומרים. אם הייתי עושה את זה עם חומרים, הכל היה זז קצת לאט יותר. אני אבחר את Parameters, ואני אבחר את Crop Place. זה הכל רשום לכם בספר V-Ray, אבל אתם גם יכולים לראות את זה מכאן. ואני רוצה קצת לחתוך את התמונה למטה כדי שהיא תהיה נמוכה יותר. אז אני אבחר Crop. ואתם רואים שיש פה ערך של רוחב ואורך של גובה, ערך של גובה. אני אנמיך קצת את הערך של הגובה, נגיד ל-0.90 מעלות. אתם רואים פה שזה, מיד תראו כאן שזה ירד, ואתם רואים גם פה שזה ירד. וזה בדיוק מה שרציתי, אני למעשה לא רוצה עצים מצולמים בהדמיה שלי, אני מתכוון לשים עצים מרשימים ותלת ממדיים. אוקיי, אז סיימנו את הגדרות הסביבה. אתם רואים שיש לנו מפת שמיים מאוד מאוד יפה, ועכשיו מה שכדאי שנעשה, אנחנו נעצור את הרינדור האינטראקטיבי, נסגור אותו גם מפה, ונתחיל לטפל בחומרים שלנו. בואו נעשה שוב, האמת שכבר, אני די זוכר, גם האמת לא צריך לרנדר כל הזמן בשביל לראות את החומרים הבעייתיים. למשל, העץ הזה, אם אנחנו נדגום אותו, נעבור ל-Materials של SketchUp
ונלחץ על סמל החומרים שבמודל, ונדגום עם הפפטה הזו את העץ הזה, אתם תראו שזה פשוט עץ של סקטשאפ, אני יודע כי פשוט בחרתי אותו מסקטשאפ. עכשיו באמצעות V-Ray 3, אנחנו יכולים בעצם לבחור את ספריית החומרים המוכנה של, של V-Ray 3, לגשת פה ל-Wood and Laminate, לחפש עץ שמתאים לנו עם עריכים כאלו, זה מה שאני מחפש. בואו נרד עוד קצת למטה. האמת שגם אפשר לראות פה תצוגה שהיא תצוגת גלריה ואחד מאלו. בואו ניקח את זה. אנחנו נעבור פה לרשימת החומרים ופשוט נוסיף אותו לסצנה. אוקיי? ומה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נחץ קליקים אני. Use as replacement, כלומר, תשתמש כמחליף. עכשיו אנחנו נדגום את החומר הזה, שוב אני לוחץ על הפפטה, קצת שומר. ודגמנו את החומר הזה שהוא לא כזה מרשים, ונלחץ על use as על replace, החלף. ברגע שלחצתי על replace, הוא החליף את החומר בכל המודל. מה שאבל כדאי לראות זה שהחומר הזה קצת נראה לא בקנה מידה, מכיוון שהחומרים ב-V-Ray לא מגיעים באופן אוטומטי בקנה מידה. אתם רואים שכן רשום שהחומר הזה צריך להיות מוגדר כ-100 סנטימטר. אם אנחנו נלך ללשונית העריכה בסקטשאפ, נראה שהוא מוגדר כ-25 סנטימטרים, ואנחנו נשנה את זה פה ל-100, וקיבלנו את החומר הזה של V-Ray שמתאים לצורך שלנו בצורה מעולה. חומר נוסף, אם אני זוכר נכון מהרינדור, או אני יודע פשוט שבחרתי אותו בסקטשאפ, זה החומר הזה. גם אותו Wood Lumber בת ג'וינט אני רוצה להחליף. אני אמצא את החומר המתאים לי ב-V-Ray, למשל הפרקט הזה, למרות שזה חוץ, חוץ אני אמשוך אותו. אתם רואים שזה פרקט עם קצת תכונה של ברק, ויש לו תכונות חומר מצוינות. אני אלחץ על משכתי אותו למודל, use as replacement באמצעות קליק ימני. אני אדגום את החומר שוב, בעצם אני שוב עובר לחומר שאני רוצה להחליף, ואני לוחץ על replace. גם כאן אתם רואים שהחומר נראה קטן מדי, אני אדגום אותו, אני רואה שהוא צריך להיות מוגדר כ-120 סנטימטרים. זה לא אומר שאני חייב לעשות 120, אני יכול גם לעשות 150, אבל זה זו המידה המומלצת. עד כאן אני לקחתי חומרים שהם מוכנים של V-Ray, חומרים שאני מכיר. האמת שגם לקיר הזה, אתם רואים יש פה את הטיח של סקטשאפ, בואו נדגום אותו, זה קלדינג סטוקו ווייט, פשוט חומר של סקטשאפ. ב-V-Ray יש לנו בתיקיית wall paint and wall paper חומרים מעולים לקיר, למשל החומר הזה, חומר לבן, בואו נמשוך אותו. זה פשוט חומר שהוא מתאים לקיר, לא צריך לעבוד קשה מדי. קליק ימני, use as replacement, שוב, תשתמשו בחומר הזה כמחליף, אנחנו עוברים לחומר שאותו אנחנו רוצים להחליף, ולוחצים קליק ימני, replace. זה אומר שאת כל החומר הזה במודל הוא צובע בחומר הזה של V-Ray, שזה בדיוק החומר שמתאים לקיר ומומלץ. עכשיו, עוד דבר, בואו נסתכל על חומר נוסף, למשל החומר הזה, המתכתי. אני פשוט יודע שאני לא הגדרתי אותו, זה חומר ש... סתם חומר אפור שקבעתי בסקטשאפ, אתם רואים גם שהוא לא מבריק במיוחד. טריק מסוים שאני אלמד אתכם, או טריק מיוחד, אם אנחנו רוצים לראות האם המודל שלנו מסודר, אני כן, אמנם בחרתי חומר מסקטשאפ, אבל כן הקפדתי להשתמש תמיד בחומר הזה לכל המתכות שהגדרתי במודל. מכיוון שיש לי פה הרבה מתכות קהות, אני יכול לרגע לצבוע אותם למשל בירוק זוהר, או אפילו באדום זוהר, או כתום זוהר, אתם תראו שבכל המודל, כל החלונות, כל הגגות המתכתיים, כל הקורות, בכל המקומות האלו אני השתמשתי באותו החומר. אם זה לא ברור אני אשנה שוב, אפילו לצהוב, אתם רואים? זה אומר שאם אני אחליף את החומר הצהוב הזה עכשיו, בלחיצת כפתור, כל החומרים האלו יהיו החומר שאני אבחר. אני אגש לקטגוריית המתכות של V-Ray, אני אחפש פה חומר שהוא... לא מבריק במיוחד, שהוא מתאים עבורי לחלונות. אני ראיתי פה אחד. זה.
אוקיי, אני אמשוך אותו למודל. אתם רואים, יש לו מין, הוא כהה, אני יכול אמנם לשנות לו את הגוון, אבל יש לו מין מבריקות כזו, לא מוגזמת. אני אלחץ קליק ימני, Users Replacement. עכשיו אני אדגום את הצהוב הזה, אוקיי? רואים פה את הקורת I ואת המעקה מסגרות, ואני אלחץ על קליק ימני, Replace. אוקיי? למעשה, אתם תראו, זה קצת לוקח לו זמן, כי יש פה המון, אפילו המעברר שלי הוא עם אותו החומר, ובסוף הפעולה הזו הוא בעצם יחליף את כל החומרים המתכתיים במודל לחומר המתכתי עם המבריקות שרציתי, זה. מעולה. בואו נחזור רגע לסצנה שלנו ונחשוב שוב איזה חומרים פה לא טיפלנו בהם. אוקיי, למשל הדשא הזה. בואו נסתכל רגע על הדשא. לא משהו. אוקיי, בואו ניגש לתיקיית קרקע של V-Ray. נחפש פה דשא בגוונים שמתאים לנו. למשל זה. אוקיי, זה דשא שצריך להגדיר אותו בגודל של 200 סנטימטרים. קליק ימני, Users Replacement. אני דוגם את הדשא של SketchUp, ואני לוחץ קליק ימני, Replace. ההמלצה שלי היא שתחליפו את כל החומרים לחומרים של V-Ray, או לפחות את כל החומרים המהותיים. עכשיו, עם הדשא הזה, גם תזכרו שאנחנו צריכים להגדיר אותו כ-200 סנטימטרים, שיהיה כמו שצריך, הוא לא מתאים לכם בגוון שלו, זה דשא מעולה, אבל אפשר לשנות את הגוון, זה לא משהו שאני רוצה להיכנס אליו בטוטוריאל הזה, אבל תיקחו בחשבון שאם יש לכם איזושהי תמונה של דשא שאתם מאוד אוהבים, אתם יכולים עדיין להחליף את הטקסטורה, אפילו דרך עורך החומרים של סקטשאפ. אני למשל שמרתי לכם בתיקייה, אתם רואים, הוא פתח לנו את התיקייה הזו של V-Ray, אבל בתוך התיקייה שאתם מורידים, יש materials for AR house, ויש פה דשא בגוונים שאני אוהב, שאני הכנתי, האמת שאני אפילו צילמתי. יש פה טקסטורות נוספות שאנחנו נשתמש בהם מיד לבריכה או לריצוף הזה שהוא די רע. אתם רואים, ופשוט החלפתי לדשא הזה שהוא בצבעים שאני אוהב, ואני פשוט הולך איתו כבר דרך ארוכה. אם אנחנו נסתכל עכשיו, אתם רואים שהוא ממש החליף לדשא שלי, הוא שמר על כל התכונות המתאימות לדשא. אוקיי, חומר נוסף שאני רוצה להחליף עכשיו זה הרצפה. בואו נדגום רגע את החומר הזה. זה פשוט טייל פשוט שאני בחרתי מסקטשאפ. אתם רואים שהפוגה שלו היא לא מוצלחת במיוחד. ומה שאני יכול לעשות בשביל לשפר אותו, מכיוון שאני כבר חיפשתי ולא מצאתי ריצוף מתאים, אני הכנתי טקסטורה של אבן שייגרי שבה אני רוצה להשתמש. אני פשוט אחליף את הטקסטורה הזאת דרך סקטשאפ. יש לכם אותה ברגע שתורידו את המודל. יש פה גם מפת באמפ. בעצם כשאנחנו טוענים חומר של סקטשאפ, הוא כבר מגיע עם ההשתקפות המתאימה וגם עם המפת חספוס או שינוי צורה המתאימה. פה אני רוצה להכין את החומר הזה בעצמי, או לערוך חומר מוכן. למה ערכתי את החומר? כי הוא פשוט מופיע פה במלא מקומות. אני לא רוצה להכין אותו מחדש. פשוט שיניתי אותו. אני צריך עכשיו להתאים לו את הקנה מידה בסקטשאפ. אני רוצה שזה יהיה קצת גדול יותר. נגיד 3 מטרים. אתם רואים כי זה עריכים די גדולים. אני כן הקפדתי מראש, אתם רואים, לעשות איזושהי דופן לכל החומרים. אני יכול פה להיכנס לטקסטורה ולחוץ על קליק ימני. Texture, Position, וממש לכוון את הטקסטורה. בואו נהיה קצת יותר מדויקים, שתתחיל בדיוק בקצה, ובשביל שזה יהיה המשכי, לדגום את זה ולצבוע את אלו. אוקיי? זה דברים שחשוב להקפיד עליהם. גם כאן לדגום את זה ולצבוע את זה. בעצם הדברים שאני רואה בהדמיה, אתם רואים שזה מופיע גם בכל יתר המקומות. והאבן הזו לא סיימתי להגדיר אותה. קודם כל אני אגדיר אותה כפלור, כדי שאני אוכל לראות אותה כמו שצריך. אני אגש ממטריאליסט, ושוב אני מצטער שאני מראה פה דברים קצת בצורה מהירה, אבל בסרטון הזה אני מראה את כל הפעולות שלי בצורה יחסית מהירה. יהיו סרטונים נוספים שבהם אני אדבר רק על חומרים, או רק על תאורה כמו שכבר אמרתי.
פה אני רוצה קצת להוסיף השתקפות לריצוף הזה, קצת לשנות את דרגת הליטוש של הריצוף הזה, שההשתקפות תהיה קצת יותר עמומה. ומה שמאוד חשוב, אני רוצה ליצור פה מפת חספוס. אני יכול לעשות את זה מכאן, אני יכול לעשות את זה מכאן. בעצם אני אגדיר, אכנס למפס, אדליק את מפת הבאמפ, חספוס. אני אבחר בבאמפ מפ, מפת טקסטורה, ביטמפ. אני אבחר את המפה שיצרתי. אגב, אם אתם לא יודעים איך יוצרים לחומר מפת ביטמפ של חספוס, פשוט יש לנו כתבה בבלוג של איך יוצרים מפת באמפ. תיכנסו לבלוג שלנו ואתם תמצאו את זה שם. אני פתחתי את התמונה של החומר הזה, של השי גרי, ויצרתי מפת חספוס. אוקיי? שהיא בגוונים של אפור ושחור ולבן, והיא יוצרת חספוס בחומר. אתם מיד רואים שהחומר קצת יותר מחוספס והפוגות קצת יותר מופיעות, ואני קצת אחליש את העוצמה של המפה הזו לחצי. אוקיי, אבל זה בדיוק מה שרציתי, וזהו, אני אעבור לחומר הבא שרציתי להגדיר. החומר הזה מעולה, שזה המים. המים והזכוכית. בואו נלך קודם כל על הזכוכית. הזכוכית שלנו, שוב, אם אנחנו רוצים לוודא שבאמת היא מופיעה בכל המודל, קודם כל, אני יודע שבחרתי זכוכית מסקטשאפ, אתם רואים איך היא נראית, ממש לא משכנעת. ואם אנחנו רוצים לוודא שבאמת זה מופיע בכל המודל, אפשר רגע לצבוע את זה באיזשהו צבע, למשל סגול, אתם רואים שזה בעצם אותה זכוכית, גם פה, ואפילו אצל השכן שלנו. וכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לעבור לקטגוריית הזכוכיות של סקטשאפ, לחפש זכוכית שמתאימה לחלון, window, נמשוך את הזכוכית הזאת, glass window neutral, לתוך המודל, נלחץ קליק ימני, use as replacement, כיוון שתראו, הזכוכית הזו מוגדרת גם למעקות וגם לשכן וגם לויטרינות האלו וגם לחלונות. אני לא אלך אחד אחד ואצבע אותם, אני פשוט עשיתי use as replacement, אני אדגום מחדש את החומר הסגול ואני אלחץ על replace. זה ממש ממש פשוט, תראו איך זה יתחלף בכל המודל. אם אני אדגום את הזכוכית הזו, אז יש לי את הזכוכית הזו בכל המודל. מה שחשוב לדעת זה שכשעובדים עם זכוכית בסקטשאפ, חייבים להקפיד על עובי. זאת אומרת, אם אנחנו נסתכל על הזכוכית שלי, יש לה עובי של סנטימטר או שניים. ודבר נוסף, אם נעבור לתצוגת מונוכרום, אין פה פאות הפוכות. כל הפאות ההפוכות פונות פנימה, כל הפאות הקדמיות פונות אליי, אין פה פאות סגולות. בואו נחזור רגע למצב תצוגת טקסטורה ונחזור לסצנה שלנו. אם אני זוכר נכון, החומר האחרון שנשאר לנו להגדיר, כרגע לפחות ממה שאני רשמתי לי, זה המים. בואו נדגום את המים. מים של סקטשאפ לא נראים טוב. יש מים של V-Ray, אני עדיין מעדיף להגדיר את המים בעצמי. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נגדיר את המים האלו בעצמנו, נבטל את הטקסטורה של סקטשאפ וניגש נבטל פה את הצבע, נעשה אותו אפילו צבע שחור, ואנחנו ניגש לשונית הרפלקשן, נוסיף השתקפות, נוסיף גם שקיפות, רפרקשן. אוקיי? אנחנו ברפרקשן נגדיר את החומר הזה כשקוף לחלוטין, ואנחנו נגדיר את IOR כ-1.33, שזה מה שמתאים למים. אנחנו נבחר פה עכשיו צבע פוג, שזה צבע שדרכו אנחנו מגדירים גוון צבע לחומרים שקופים. אני מגדיר את זה ב-RGB. אתם רואים שב-RGB אני אעשה 0 עד 255, אני פשוט רוצה קצת כחול. נגיד, אתם רואים פה את הצבע נקבע לאט לאט? אפילו משהו כזה. אתם לא תגיעו בדיוק לכחול שאתם רוצים, אפשר לשמור את החומר הזה. אני פשוט הגדרתי את ה-R כ-209, כל השאר השארתי, רק משכתי את המכוון הזה, אתם רואים מלבן לכחול קצת שמאלה. ולפוג אפשר להגדיר מולטיפלייר, זאת אומרת מקדם. בוא נסגור את הדברים שלא צריך. המקדם שלו במקום אחד, אני אגדיר אותו כ-5 מאיות, וזה ייתן לי צבע
כחול מאוד מאוד עדין, שהוא מתאים לי למים. את ה-IOR הגדרתי כ-1.33. בוא נסתכל על זה כרגע כ-flow. אתם רואים פשוט שהמים כרגע שטוחים. בשביל להגדיר את המים כגליים, מה שאני אעשה, אני אגש ל-Maps. אני אדליק את Displacement, שזה שינוי צורה. אני אבחר מפת שינוי צורה מסוג Noise A. אפשר גם Water, אני מעדיף את Noise A. עכשיו, זה יוצר לי מין גליות כזו, מין שינוי צורה. יש פה כפתור שהוא מציג את ההלפר של V-Ray בוויופורט שלנו, פה בחלון הזה. אני פשוט לוחץ עליו. אני אמנם לא רואה את זה כי זה שקוף, אבל אתם רואים שאפשר לראות פה את ההלפר של V-Ray. אפשר גם להגדיר את אותו הצבע, את הכחול. ומה שאני אעשה, אני רוצה שהקטע הזה לא יהיה כזה קטן, אני רוצה שהוא יהיה גדול יותר. למשל, 1.5 מטר. זה קצת קשה להבין את זה, יש את ההסבר המלא בספר V-Ray שלנו, אבל למעשה אני מגדיר שהכתם הזה ימתח על 1.5 מטר. זה ייצור לי גלים מאוד מאוד יפים. ואני אחזור. אתם רואים את הגליות הזו? אני קצת רוצה להגביה אותה, ולכן אני אגדיר את המקדם של הדיספלייסמנט במקום 1.5. אני יודע שזה מהיר, נוצרו לי פה גלים מאוד מאוד יפים, אני לא כל כך רואה אותם, אני יכול להגדיר פה את השקיפות, זה לא משנה, בסדר? בשביל לראות את זה, שוב, מתחתי את הטקסורה על פני 1.5 מטר, הגדרתי מפת שינוי צורה בעוצמה של 1.5, אם אני רוצה גלים יותר עוצמתיים, אני אגביר את הערך הזה, אבל זה מבחינתי בדיוק מה שרציתי. ובואו נראה, בעצם הגדרנו את המתכת, הגדרנו את הדשא, הגדרנו את הריצוף. בואו נחזור לסצנה שלנו, ונלחץ על שמירה קודם כל, ונעשה רנדר שוב, נראה בעצם איפה אנחנו עומדים, לקראת הדברים הבאים שאנחנו רוצים להגדיר. אני לוחץ רנדר, זה הרנדור האחרון שעשינו, הוא היה עם מפת HDRI, הוא היה ללא חומרים, אני לא זוכר אם עכשיו ביטלנו את הללא חומרים, אבל בואו נסתכל, אם כן אנחנו נעצור. אוקיי, זה רנדור שלא רלוונטי לגבינו, ואנחנו בעצם נחזור פה להגדרות, ונבטל את הדריסת חומרים, ונלחץ שוב על רינדור. הכפתור הזה מאפשר לנו, בעצם חוסך לנו את הכפתור הזה. אוקיי, אז מה שאנחנו עשינו עכשיו, אנחנו הגדרנו את כל החומרים הרלוונטיים. יש לי קצת יותר ניסיון, אז ראיתי את זה ממש מהר, אבל אתם רואים שהדשא שלנו נראה הרבה יותר טוב, הזכוכיות עושה רושם שהן נראות יותר טוב, המתכות נראות יותר טוב, הפנים של הבית קצת חשוך, והמים באמת נראים עכשיו כמו מים מעניינים. מה שכדאי לעשות עבור הבריכה הזו, ואני קצת שכחתי, זה להגדיר חומר שמתאים מלמטה. זאת אומרת, אם אנחנו נתקרב מיד לבריכה הזו, אנחנו נראה שבסקטשאפ לפחות אין פה שום חומר. אז את החומר הזה שמוגדר פה, שהוא נראה פשוט ככה, אני ארצה להגדיר לו טקסטורה של ריצוף של בריכה, כדי שהבריכה הזו תראה עוד יותר טוב. אז אפשר לעשות את זה תוך כדי הרינדור, אבל בואו ניתן לו רגע לסיים, כדי שנוכל לשמור ולראות את ההשוואה לרינדור הזה. האמת שאפשר לנסות לעשות את זה תוך כדי. בעצם במקום הטקסטורה הזו, אני אבחר, שזה לא טקסטורה, זה גוון צבע. אני אגש את התיקייה שהכנתי לכם, ואני אבחר את הריצוף הזה. אתם רואים שהוא מיד יופיע לי פה? בוא נראה אם הגודל שלו מתאים לנו. אולי קצת נקטין אותו, נגיד למטר, או ל-20 סנטימטר. זה בעצם מין חיפוי כזה של בריכה. אנחנו יכולים להסתכל עליו ככה כפלור, שזה מתאים יותר. אנחנו יכולים לגשת ל-Quick Setting ולהוסיף לו קצת השתקפות. זה לא יופיע ברינדור שלנו כרגע, כי זה רינדור לא אינטראקטיבי. בואו נשמור את הרינדור הזה תוך כדי. ברינדור הבא זה יופיע. ורגע נשווה ביניהם. נסמן את זה כ-A, נסמן את זה כ-B,
ותראו כבר איזה הבדל עשינו מכמה דברים פשוטים. אתם רואים שהמים באמת נראים גליים, והדשא בגוונים הרבה יותר יפים, והמתכת, אתם רואים שאת המבריקות שלה פה, וגם השעה יותר נוחה. בואו נבטל את ההשוואה, נסגור את זה, נוסיף לזה קצת מבריקות, ואם אנחנו באמת רוצים שהוא יהיה קצת מחוספס, אז אפשר באותו האופן לגשת למפס, להוסיף לו מפת שינוי צורה מסוג ביטמפ, לבחור את המפה הזו שהכנתי מראש, בסדר? שהיא תעזור לחומר הזה להיות קצת יותר תלת מימדי, בעוצמה אחת זה מספיק, וזהו. אז עד כאן חומרים, בואו נחזור לסצנה שלנו. אנחנו יכולים להתחיל לרנדר אותה בהגדרות קצת יותר גבוהות, ומה שאני רוצה לעשות עכשיו זה בעצם להסתכל על הרנדור האחרון שלי ולראות שכל הפנים שלי ממש ממש חשוך. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לא לרדת מתחת לקרקע, אלא לחתוך את הבניין בקומת הקרקע. ואתם זוכרים שאמרתי לכם שבהתאם לתוכנית התקרה שלי של קומת הקרקע, אני מקמתי גופים, למשל מעל פינת האוכל או בתחתית המעבררים, ואני הקפדתי לצבוע בכל הקומפוננטים שהצבתי את החומר הזה. זה חומר שהוא פשוט צהוב של סקטשאפ. מה שאנחנו יכולים לעשות זה למקם פה חומר מתיקיית אמיסיב, זה חומר מהיר, למשל החומר הזה אנחנו נמשוך אותו למודל. אתם רואים, זה חומר שהוא מפיץ אור לד בעוצמה של 5500 קלווין. אנחנו קצת נגביר לו את העוצמה, אוקיי? שיהיה קצת יותר עוצמתי. וקליק ימני, use as replacement, נדגום את הצהוב הזה ונחליף אותו, אוקיי? זה פשוט יחליף אותו, קליק ימני, replace. בכל המקומות שצבעתי עם החומר הזה. עכשיו, מכיוון שרציתי כן להראות לכם את סדר הפעולות, אז זה כן מופיע לי עכשיו החומר הזה כאן, ומופיע לי אפילו בתחתית המעבררים שהם קצת חתוכים, אבל אם אני לרגע אבטל את החתך, אתם תראו שאפילו פה למטה, בואו נחזור שני מבטים אחורה, אפילו פה למטה יש לי גוף תאורה מהיר, אבל זה רק חומר מהיר. למעשה, מה שאני צריך לעשות עכשיו, זה להוסיף פה משהו שייצור איזושהי אלומה של אור, גם בתחתית של הגוף הזה, וגם בתחתית של הספוטים, ואני ממליץ לכם להשתמש בגוף הזה שהוא IS. אני אכנס לתוך הקומפוננט, אתם רואים שיש לי פה שכבה של כל גופי התאורה, והקומפוננט הזה מופיע לי שלוש פעמים במודל, המעברר הזה שאתם יכולים להשתמש בו למודלים שלכם, אני אכנס אליו, ופה אני רוצה בהתאם לקו הזה, למקם בעצם ספוט, סליחה, IS. כשאני אלחץ על IS, הוא מיד ישאל אותי איזה IS אני רוצה. ולכן אני הכנתי לכם בתיקייה, בתוך התיקייה שאתם יכולים להוריד, שני דברים. הכנתי לכם IS guide, שבו אנחנו יכולים לראות תמונה עם 30 אלומות אור של IS. אני בחרתי את האלומה הזו 24, ושמרתי לכם אותה בתיקייה, מכיוון שהיא מהירה בצורה טובה ולא עושה אלומה על הקרקע. אז הקובץ הזה שמור לכם פה, IS 24. וכשאנחנו נלחץ על IS Light, וישאל אותנו איזה גוף אנחנו רוצים, אנחנו רוצים את 24, ואנחנו פשוט נאמר לו, תמקם לנו אותו פה, על הקו, שאני הכנתי את הקו הזה במרכז הגוף, לא בצורה נסתרת, קצת למטה פה. אוקיי? עכשיו הגוף הזה, העוצמה שלו כברירה היא, יש לו איזושהי עוצמה שמוגדרת כברירת מחדל, ברגע שהוספתי אותו, הוא מופיע לי פה ברשימת התאורות. אתם רואים? אז אני אתן לו שם של פן, מעבררים, והעוצמה הזו היא מתאימה לתאורת סטודיו. כשעושים הדמיית חוץ, צריך להגביר את העוצמה הזו לפחות ל 100,000, אם לא שינינו את הגדרות המצלמה. אני מיד אראה לכם איך אני בדקתי את זה ואיך אני בודק את זה, אבל תסמכו עליי בקטע הזה, ובואו נמשיך. אנחנו נצא מהגרופ הזה, ויש לנו פה גם את אלו. בסדר? גם כאן, אני אכנס לספוט הזה,
ואני אמקם בו את הגוף. בסדר? נכנסתי לתוך הקומפוננט הזה שמופיע לא מעט פעמים במודל. אני אבחר שוב IS Light. אני אבחר את IS 24. ואני אמקם אותו פה. עכשיו כאן אני כן רוצה למקם אותו ביחס לספוט. זה לא כל כך פשוט, אבל אני אסובב אותו. ואני אצמיד אותו לפה. בסדר? אז את אלומת האור הזו גם אני אלך לכאן במקום פן אחד, כיוון שכל גוף הוא בפני עצמו. המעברר יכול להעיר מגובה של 3 מטרים כמעט. הספוט הזה לפעמים מעיר קרוב לקיר, אז אנחנו מעדיפים להפריד אותו. אנחנו נקרא לזה ספוט פס צבירה. בסדר? ואנחנו נגדיר את העוצמה שלו שוב כ-100,000. אוקיי? ואנחנו נעצור. הגוף הבא שאנחנו צריכים להגדיר, יש לנו פה גם גופי תאורה שקועים, בואו נדליק שוב את החתכים שיהיה לנו יותר קל, שהם כאן. אני יכול להשתמש באותו ספוט, אני כן מעדיף להיכנס לקומפוננט הזה, שהוא קומפוננט שהוא cut open, מי שמכיר מספר נינג'ה. שוב אני אלחץ על הספוט שלי, אני מעדיף שכל אחד יהיה בנפרד, גם כאן אני אבחר את 24, אפשר להחליף את זה בהמשך. ומיד אני אגש ללשונית התאורה שלי ואני אתן לו שם ספוט שקוע. בסדר? וגם כאן אני אבחר עוצמה של 100,000. עכשיו מה ששכחתי לעשות לכל הגופים האלו, זה אני לא רוצה תאורה לבנה, אני רוצה תאורה בגוון קצת יותר חמים. אני אלחץ כאן ועכשיו אני אבחר תאורה שאני הכנתי אותה מראש, אתם רואים, בעוצמה, בגוון צבע של 255 R, G 241 ובלו 224. זה תאורה של Warm Light, ואחרי שהגדרתי אותה פעם אחת עבור הספוט השקוע, אני יכול לעשות קליק ימני קופי ולהדביק אותה גם על הספוט פייסט וגם על הפן, על המעבררים. ולמעשה אפילו את הלד שעשיתי, זוכרים את הלד? אני אחפש את הלד פה בחומרים. אני רוצה להגדיר בדיוק באותו גוון כדי שזה יהיה תואם, קליק אם אני פה פייסט. בסדר? האמת שזה היה כבר אותו גוון של הלד, יכולתי פשוט להעתיק אותו לשם, אבל 100%. מה שהראיתי לכם עכשיו זה איך בעצם גופים שאני הכנתי מראש. ועכשיו אני רוצה להראות לכם גוף שאני אכין אותו תוך כדי הסרטון. אני בכוונה שמרתי אותו ככה. אם נסתכל על הסילינג שלנו ונחבר רגע את השכבה של הגופי תאורה, נראה שבאמת יש פה גופי תאורה בתוכנית. אתם רואים את כל הגופי תאורה האלו? אז אני בעצם הכנתי פה איזשהו קומפוננט זה, ואיך בעצם אני מכין אותו. הקומפוננט הזה חוזר 13 פעמים במודל, בעצם בחוץ מתחת לפרגולה. ו הקומפוננט הזה זה גוף תאורה של ויביה שהוא חתוך ב-45 מעלות. אז מה שאני רוצה לעשות זה להיכנס לקומפוננט הזה, אני קצת אעריך אותו למטה, אני אלחץ על פקודת אופסט, אני אתן לו פה קוטר של נגיד סנטימטר, את זה אני קצת אשקיע פנימה, נגיד 2 סנטימטר, או סנטימטר אחד זה מספיק. פה אני אצבע בחומר הלד שלי, זוכרים? ששוב, החומר הזה הוא לא צריך להיות חזק מדי, זה החומר האחרון שבחרתי, הוא פשוט צריך להפיץ את האור. ועכשיו מה שאני אעשה, אני אבחר את הקומפוננט הזה בפנים, את כולו, ואני אשתמש בתוסף הזה של פרדו מספר נינג'ה, מקווה שאתם מכירים. יש פה פקודה של מאפשרת לי לשנות את הצורה רק לחזית אחת, למשל פה, אני אסתכל על הצד. אתם רואים, ככה אני יכול לחתוך את הגוף הזה ב-45 מעלות, בדיוק כמו שתכננתי. עכשיו, דבר נוסף שחשוב לעשות, אני אשר את הפקודה הזו, כל הפינות האלו הן חדות מדי. הגופים לא מגיעים ככה וזה גם לא מומלץ להדמיות. אם תסתכלו על הגופים האחרים שאני הכנתי במודל, אתם תראו שלכולם, את כולם אני בעצם בחרתי. ומה שעשיתי, בואו ניקח רק את הפינה הזאת. אני בחרתי את התוסף הזה שנקרא Round Corners. ובעצם הגדרתי פה, אתם רואים, כ-10 סנטימטרים
של, או סליחה, כסנטימטר, של צ'אמפר כזה. פשוט, אתם רואים את הקו הירוק? זה פשוט יעגל את זה. בואו נלחץ על V, וזה באמת, באמת, באמת לוקח את הגופי תאורה ואת הקומפוננטים לרמה שמתאימה להדמיות חוץ. זה פקודה שלוקחת קצת זמן, אבל אתם תראו שבסוף הפעולה, כל הפינה הזו של הקומפוננט היא עגולה יותר, ואם נעשה הדמיות פנים בהמשך זה ייראה טוב יותר. ושוב, זה לוקח קצת זמן, זה דורש קצת שליטה בקומפוננטים, אבל אם אתם מכינים את הקומפוננטים שלכם בעצמכם, זה חשוב. אז הוא אוטוטו מסיים. הנה. הוא סיים לעגל את הפינות. אם אנחנו נדליק את הגיאומטריה הנסתרת ואת הצבעים האלה, אתם תראו שלפעמים הוא גם סוגר את האמצע. אז אני אכנס לפה ופשוט אני אמחק את זה, אני מדליט, אסתכל שוב על הצבעים, ויש לי גוף תאורה מעוגל בצורה מושלמת, והוא גם הופיע לי כמובן בכל המקומות האחרים. אתם רואים? כי בעצם לקחתי את התוכנית מאוטוקאד והדבקתי שם את הבלוק בכל המקומות. פה אני קצת הקפצתי את זה למרכז, כי החלטתי קצת לשנות באופן טבעי, וזהו. בואו נחזור רגע לסצנה שלנו. אחרי שמקמנו את הגופים, מה ששכחנו לעשות זה למקם פה IS. אז אני רגע אחבא את התוכנית, אחבא את הגיאומטריה הנסתרת, אכנס לאחד מאלו, אוקיי, אז בואו נחזור עכשיו לסצנה שלנו, אחרי שגם הגדרנו את התאורה הפנימית. מה שלא הגדרנו, האמת, זה תאורה לבניין השכן. עכשיו, בזמן של הגוף, לפרויקט שלנו, אנחנו השקענו בתוכנית תאורה מפורטת. פה אין בזה באמת צורך. מספיק לעשות פה שני גופי תאורה מלבניים בכל קומה, או אפילו אחד. אני אמקם את הגוף, בסדר? גוף תאורה מלבני. אני אלחץ קליק ימני, פליפ אלונג בכיוון הכחול, כדי שהוא, האמת שלו, שהוא יעיר כלפי מטה, זה הלבן. אני אשחק פה קצת עם הסקייל. בסדר? אתם רואים שהוא קצת, אני צריך להנמיך אותו מתחת לגג הזה. אני אוריד אותו מתחת לגג, ובואו נגדיר לו את השם. חשוב מאוד לעשות את זה. ההגדרה של הגוף הזה תהיה תאורה כללית שכן. בסדר? שוב, V-Ray זה תוכנה שדורשת המון אופטימיזציה. העוצמה פה תהיה 20, זה מספיק, מכיוון שזה גוף גדול, ואנחנו יכולים, כדאי גם שנשים את הגוף הזה באיזושהי שכבה. אני רוצה לשים אותו בשכבה שתהיה באזור הזה. אני אעתיק רגע את השם הזה ואני אכתוב Lighting שכן, אוקיי? ואני אבחר לזה צבע צהוב. זה עוזר לי להבין, סדר זה דבר חשוב, בטח אם אתם עובדים בצוות. ואני אשים את הגוף הזה ב Lighting שכן, בסדר? עכשיו אני אעתיק פה את הגוף הזה שוב פעמיים. פה לשני אני אעשה סקייל, אני פשוט רוצה להעיר את כל הקומה, בסדר? ואני אעתיק את שני הגופים האלו גם לקומה התחתונה. אני אסמן אותם, ועכשיו אני ארד לקומה התחתונה. אתם תראו מה אני עושה, אני מעתיק את זה מפה כלפי מטה, קצת מתחת לתקרה. מעולה. כל הגופים האלו מוגדרים כתאורה כללית שכן בעוצמה 20. בואו ניתן לו את אותו גוון תאורה, מעתיק את הגוון צבע ומדביק אותו פה. מעולה. עשינו עכשיו לא מעט פעולות, אנחנו נחזור לסצנה שלנו. זה מאוד חשוב מדי פעם לבדוק איפה אנחנו עומדים. אנחנו נחבא את החתכים שלנו, עשינו פה הרבה פעולות, נשמור רגע את הקובץ, סייב, זה גם חשוב, ונלחץ רנדר. אנחנו יכולים להיזכר ברינדור הקודם שלנו, ומה שאני רוצה לעשות זה עכשיו קצת להגביר את האיכות. אני אגש ללשונית ההגדרות שלי, אני כבר אעבור לאיכות של מידיום, אני קצת אגדיל את גודל הפלט, כי אני רוצה יותר לראות איפה אני עומד ומי נגד מי, ונלחץ רנדר. אוקיי, אז כבר כשהוא מתחיל לרנדר, אתם רואים שיש לי פה שני חללים חשוכים.
להערכתי מדובר בשני חיילים שלא קיבלו פשוט את הספוט שלי. אתם רואים שהמעבררים שפה, זה קורה לפעמים, הם לא קיבלו את האלומת אור שאני הגדרתי שם, ולעומת האלומות אור האלו שמופיעות בצורה מאוד מאוד יפה. עכשיו במקרים כאלה אני יוצא רגע את הרינדור, ומה שאני רוצה לעשות, בואו נעתיק רגע את הקומפוננט הזה. אנחנו ניגש פה לאחד המעבררים שלנו, כי אנחנו רוצים שזה יהיה אותו גוף. קונטרול C. ואנחנו נעלה למעבררים שבקומה השנייה. אפשר רגע לחבות את השכבה של הזכוכיות. ונדביק את הגוף הזה כאן. אוקיי, בוא נצמיד אותו לפה. בוא נראה אם יש לנו עוד מעברים בקומה השנייה שלא קיבלו אור. נסתכל עליהם. יש לנו את המעברר הזה. יש לנו את המעברר הזה. יש לנו שם אלומות אור. בוא נסתכל שכל ה-IS'ים שלנו קיבלו עוצמה מתאימה. כן. אוקיי. ומה שאני רוצה לעשות כשאני לא בטוח לגבי התאורה, אני אראה לכם מה אני עושה. אני בעצם רגע מחבא את השמש. יש לנו פה סאנלייט, אני מחבא אותה. ואני גם אחליש את העוצמה של הרקע, נגיד, ל-0.2. ואני לרגע אגש ללשונית הסביבה. אני אעתיק את זה, קופי, כי אני רוצה רגע להחזיר את זה לעוצמה הקודמת שלו. אני בעצם אשים פה שוב במקום זה, סקאי, בסדר? לא מפת HDRI, סקאי. ואני ארנדר את זה בעוצמה 1. בסדר? ממש כמו שזה היה בהתחלה. אחרי זה אני אדביק את זה פה חזרה. שוב, אני החלשתי את הסאנלייט לעוצמה 0.2, חיביתי אותו. זה בעצם מגדיר לי מפת סביבה מאוד מאוד חלשה, ואני אחזור לפול. ועכשיו, מכיוון שאני לא סגור על זה שכל החיילים שלי מוארים בצורה טובה, אני מרנדר שוב. ועכשיו אני בעצם מרנדר משהו שהוא כמו הדמיית בין ארבעים, כדי באמת לזהות בכל האור יום הזה שכל התאורות שלי מוגדרות כמו שצריך. אתם תראו פה עכשיו הגדרות שמתאימות לערב. אבל זה יאפשר לי, וזה חשוב לדעת לעשות את זה בצורה מהירה, לראות שכל התאורות מוגדרות בצורה מתאימה ובעוצמה הנכונה. אתם רואים שבאמת מהניסיון שלי אני הגדרתי פה את התאורה כמו שצריך, אנחנו רואים גם שהמים כבר עובדים כמו שצריך. יכול להיות שבחדר שינה, בואו נסתכל רגע למה אין שם מספיק אור, במידת הצורך אנחנו יכולים להגדיר שם עוד אור, ואנחנו רואים שיש פה שני ספוטים בתקרה, ופה שני ספוטים, זה נראה בסדר, בואו נחזור. הזכרו שבסך הכל מדובר בהדמיית יום, אבל אם אנחנו מסתכלים עכשיו באמת מבדים, אנחנו רואים שבכל המקומות שהגדרנו אור, גם כאן יש לנו אור טוב. מה שאני עכשיו שם לב, ואתם רואים, בגלל זה חשוב שאני לעשות את זה, זה שאת הגופים האלו, שמאירים בצורה מאוד יפה את הבניין של השכן, לא הגדרתי כבלתי נראים. אז אני אגש לתאורה כללית שכן, אבחר את הגופים, ואגדיר אותם כ-invisible, כדי שברינדור הבא, אני לא אראה את הפסים האלו, אלא יהיה את האור בחדר, בחללים, אבל לא יהיה את זה. אז פה אני רואה שבאמת קיבלתי תאורה מאוד מאוד יפה ומוצלחת. אנחנו לא נעשה בסרטון הזה עד מעט בין 40, לא נמקם גופי תאורה בתוך הבריכה, והתאורה הזו המאוד מוצלחת, מכיוון שהיא באמת לפי התוכנית, היא נועדה בשביל ההדמיות פנים. אז בואו ניתן לו באמת לסיים. אתם רואים איזה תאורה יפה ואיך כל הספוטים עובדים בצורה טובה. יכול להיות שהמעברר הזה פה עדיין לא עובד כמו שצריך. אז אתם רואים, אנחנו ככה מגלים באמת שיש לנו פה אזורים מסוימים שצריכים עוד קצת אור. בואו נשתמש בזה. אתם רואים, יש פה גופים שלא קיבלו אור. אם אנחנו רוצים להוסיף פה ספוטים בחלל הזה, אז אין שום בעיה. בואו נעתיק פה שני ספוטים על הקיר. נשמור רגע את הרינדור הזה. תראו כמה זה עוזר לעשות את הבדיקות האלו.
והדבר הבא שאנחנו עושים, אנחנו נחזיר את ההגדרות לנדור יום, נדליק את השמש, נחזיר אותה לעוצמה 1, נחזור להגדרות הסביבה שלנו, נדביק פה את המפה שגזרנו, שזה המפת ביטמאפ עם ההגדרות שלנו מקודם, בעוצמה 120, ועכשיו מה שאני רוצה לעשות זה גם להגדיר צמחייה וגם להגדיר דשא. אנחנו נתחיל מדשא. התוסף הכי טוב בשביל להגדיר דשא זה סקאטר. עכשיו, יש לכם גם את הדשא של ויראי, למי שלא הוריד עדיין את סקאטר. את סקאטר אפשר להגדיר, להוריד, סליחה, דרך החנות שלנו באתר. אם אנחנו רגע נפתח את הדפדפן, ניכנס בתוך האתר שלנו לחנות. אתם רואים, יש פה סקאטר, שזה תוסף פיזור פרמטרי לסקטשאפ, ואנחנו נלחץ עליו. אם אתם תלחצו פה על לחץ לרכישה, אתם יכולים בעצם להוריד את סקאטר לתקופת ניסיון של חודש או שבועיים, אני לא בטוח, אבל להתנסות בתוכנה. ואם אתם לא מעוניינים להתנסות בסקאטר, אתם פשוט יכולים להשתמש בדשא של ויראי. עכשיו, אם אתם שואלים למה אני משתמש בדשא של סקאטר, הוא פשוט נותן תוצאות יותר טובות, יותר מהירות, והוא נותן לי הרבה יותר אפשרויות שאני מיד אראה אותן. מה שחשוב עבור שניהם זה שכל אחד מהאזורים שאתם רוצים להגדיר דשא יהיה גרופ. גרופ שטוח שהתמונה של הדשא יצבועה רק בחלק העליון שלו. לא, בלי אובי, פשוט גרופ פשוט. אתם רואים שאם אני אכנס למצב עריכה, אני אראה שזה פשוט גיאומטריה פשוטה. תראו שברגע שאני מסמן את הדשא, אז האפשרות של דשא פעילה לי. אני מעדיף כרגע לא לעשות את זה עם הדשא של ויראי, שאתם יכולים, אני מעדיף לעשות את זה עם הדשא של סקאטר. אני אפתח את הדשא של סקאטר, אני אבחר פה דשא מסוג, יש פה דשא בינוני ויש פה דשא גבוה, בואו נבחר את הבינוני, ואנחנו נבחר פרוקסי, ואנחנו נבחר רנדר אונלי, שזה יופיע לנו רק ברינדור, נלחץ על לואוד, והוא ישאל אותנו מיד על איזה גיאומטרה אנחנו רוצים לפזר את הדשא. אנחנו כרגע לא נפזר על הכל, נסתפק בדשא שלנו. היתרון בסקאטר שהוא מאפשר לי למשל לחתוך את מה שלא בסצנה. אם למשל אני רוצה לגשת פה לקאמרה למטה ולגשת לבחור את הסצנה של פול 16:9, אז הוא יאפשר לי בעצם להסיר מהסצנה את כל מה שלא קורה, exclude non-visible, זה אמנם לא הרבה, אבל אתם תראו פה שהוא קצת חותך, יש לו פה הגדרה של מעלות, אם אני קצת אקטין את ההגדרה, אתם רואים בעצם מה שלא נכנס בסצנה שלי לא יופיע, זה ממש חשוב, ואני אקרא לזה גרס, כדי שאני אדע, אני אלחץ regenerate, והדשא הזה מופיע. אני תמיד יכול לחזור ולהוסיף אותו, אני גם רוצה לשים אותו בשכבה, זה חשוב, אז אני אשים את זה בשכבה שאני אקרא לה נגיד 800, גרס סקאטר, בסדר? כי יכול להיות שיהיו בדיקות בהמשך שאני לא ארצה את הדשא הזה, אבל אני מעדיף דרך סקאטר לשים אותו בשכבה כדי שאני אוכל להדליק או לחבות אותו בהמשך. אתם רואים שכשאני מחבא אותו פה, הוא גם נחבא כאן. זה ממש חשוב. אוקיי. זהו, אז עשינו עכשיו regenerate, ואנחנו נסגור את הסקאטר. מה שאנחנו רוצים לעשות עכשיו, זה לשים קצת עצים. אנחנו ראינו כבר שבתוכנית קומת קרקע, יש לנו פה עצים כאן. אם אנחנו נסתכל על הסצנה שלנו, אני רוצה גם עצים מאחורי הבניין, אני רוצה עצים בחצר של השכן, למעשה ממש כמו שקיים בסצנה הזו. התוסף הכי טוב לעצים שקיים זה לוברק. אם אנחנו נחזור לחנות שלנו באתר, נחזור רגע צעד אחורה, אנחנו נראה שיש פה 12 חבילות מעולות של עצים ללוברק. אני ממליץ לכם לרכוש באמת כמה שיותר חבילות, כי זה פשוט אפשר להגיע עם זה לתוצאות מדהימות. אני אראה לכם תוצאה אחת שאנחנו הגענו אליה במשרד. אנחנו נתחיל מהחבילה החינמית. בחבילה החינמית בעצם מקבלים 180 עצים. אמנם אתם תראו 5 עצים פה, בואו נסתכל רגע על הקטגוריות.
יש פה חמישה עצים, אבל כל עץ כזה מגיע ב-36 וריאציות. הוא מגיע בשלושה גדלים, small, medium ו-large, בשלושה דגמים שונים, והוא מגיע בארבע עונות השנה. זאת אומרת, אפשר לקבל אותו בקיץ, בחורף, באביב ובסתיו. זו הדמיה שעשינו במשרד לתחרות אדריכלים עם צמחייה של לוברק. אתם יכולים לראות, יש פה שיחים, יש פה עצים מאוד יפים, אפשר לבחור שהם יפרחו, אפשר לבחור שלא, וזה פשוט לוקח את ההדמיות לרמה אחרת. אז בשביל להוריד את התוסף הזה, אתם לוחצים פה לחץ לרכישה. שוב, זה גרסה שהיא חינמית, אבל ברגע שתיכנסו לזה דרך האתר שלנו, אתם תוכלו להוריד את התוסף הזה בחינם דרך האתר של חברת לוברק. זה פשוט נכנס לכם פה לעגלה, אתם לוחצים add to cart, אוסף לעגלה, ובסוף הפעולה אתם פשוט עושים check out, בסדר? בשביל לצאת, המחיר הוא 0 יורו. בסדר? יש פה את כל הפרטים שלי שאני אסתיר אותם בהמשך, אתם לוחצים על תשלום וזה ישלח לכם למייל את החבילה, את התוסף, את הקובץ הזה. בסדר? הקובץ הזה שנקרא לוברק פלנט קיט פריבי. אתם מריצים אותו, אתם לוחצים דאבל קליק. אני לא אתקין אותו כי כבר התקנתי אותו, אני רק אראה לכם את המסך, לוחצים נקסט, נקסט. ולוחצים על התקנה פשוטה שאני לא אבצע אותה כרגע, ומקפידים שסקצ'אפ יהיה סגור. בסוף הפעולה הזאת אתם פותחים שוב את סקצ'אפ ויופיע לכם הסרגל כלים של לוברק. ללוברק יש שלושה כפתורים. כפתור ראשון מעלה לנו את הגלריה של לוברק, הנה הוא. אוקיי, אתם תקבלו פה את כל העצים האלו, אתם תקבלו רק את החמישה הראשונים, אבל אתם רואים שיש עוד המון עצים שאתם יכולים לרכוש, ולמעשה אתם ממקמים את העץ שלכם, והיופי פה הוא שהוא לא שם אותו במלוא, עם כל הגיאומטריה שלו. אתם רואים שהוא ממקם בעצם עץ מאוד מאוד פשוט, בואו נשים אותו כאן, אבל כשאתם תרנדרו אותו הוא יופיע ככה, זה נקרא V-Ray Proxy, העץ הזה. כרגע, אחרי שמקמתם אותו, אתם יכולים לסגור את הדפדפן. בואו נעשה לנו שכבה שבה נמקם את כל העצים האלה, נקרא לה 800. טריז לאוברק. ניתן לה גוון ירוק, שזה יהיה לנו ברור. קצת יותר ירוק, נהדר. ותראו, זה לא עץ אחד, גם אם תמקמו את העץ הזה מספר פעמים במודל, אני ממליץ שכל אחד שאתם ממקמים קצת תסובבו. נגיד שעכשיו אנחנו מסתכלים על הסצנה שלנו ואנחנו רוצים שהעץ הזה יהיה קצת גדול יותר, אנחנו יכולים לסמן אותו, ללחוץ על הסמל השני, ותראו שיש פה קודם כל ארבע עונות, לא נשנה עכשיו את העונות, ותשע וריאציות. כרגע הוא נמצא במידל אייג', אבל אם אנחנו רוצים שהוא יהיה גדול יותר, אנחנו יכולים לחוץ על fully grown. אתם תראו שהעץ ממש גדל. עכשיו אנחנו הגדלנו את שניהם, יכול להיות שאנחנו לא רוצים להגדיל את שניהם, רק את העץ הזה, אפילו הוא גדל מדי, אז בואו נעשה מידל אייג' וריאציה אחרת, נראה אולי זה יהיה גדול מספיק. זה נראה לי מעולה. ואם את זה אנחנו רוצים לעשות שונה, אנחנו פשוט נעשה אותו make unique. אוקיי, ואותו אנחנו נגדיר בגודל אחר, נגיד young. בסדר? זה ממש מעולה עבורנו. עכשיו העץ הזה מרוב שהוא גדל, אנחנו יכולים קצת להזיז אותו שלא יתפוס את כל ה... שלא ייכנס בעצם בשביל. גם במידה הזו זה יהיה לנו פשוט נהדר. הוא ייתן לנו פה, יסגור את כל מה שאנחנו לא רוצים להראות. ואני למעשה הייתי לוקח אפילו עוד עץ כזה, מעתיק אותו לפה, אולי אפילו שם אותו פה, קצת מסובב אותו שלא יראה אותו דבר. בסדר? תזכרו, זה אומנם שני עצים, אבל שכל אחד יהיה קצת שונה. גם לוקח עוד איזה עץ גדול לפה, וממקם אותו פה, אולי
עושה, ועדי שהוא לא, לא מרחף, עושה אותו make unique, ובוחר וריאציה אחרת, במקום middle age 3, אני אבחר למשל middle age 2, אתם רואים, זה אותו עץ, אבל הוא טיפה שונה, בואו נראה דרך הסצנה שלנו, שהוא קצת מבצבץ, כמו שאני רוצה, מעל הזה, אולי כאן אפילו נבחר fully grown, זאת אומרת עץ גדול, נהדר, בדיוק מה שרציתי, נסתכל רגע על הסצנה הזו, אתם רואים שזה יוצר סיטואציה מעניינת שרואים את המבנים מכאן. בואו נגיד שלפה אנחנו רוצים קצת עצים אחרים. אנחנו דואגים לא לסמן אף עץ, פותחים סוף את הדפדפן של לוברג, והפעם נבחר עצים אחרים. בואו נבחר למשל את משהו קצת יותר פרחוני. נדפדף פה בדפדפן שלנו, והעץ הזה, שהשתמשתי בו באחת ההדמיות מקודם, שהראיתי לכם במשרד, נמקם אותו פה. הוא אמנם קטנצ'יק, אבל אנחנו יכולים, קודם כל בוא נראה אולי זה מתאים לנו הקטן הזה. אתם רואים, דווקא מתאים לי. הוא יכול לשבת שם בגינה של השכן, פעמיים או שלוש, לא צריך להמיס יותר מדי. דווקא טוב, בדיוק עצים קטנים בגינה. אנחנו נבחר אותם, ובאמצעות התוסף הזה מספר נינג'ה, אנחנו נסובב אותם. אתם רואים, כל אחד יופיע קצת אחרת. ואני גם אקח את העץ הזה, ואני אשים אותו פה. אחד כאן. נהדר. במקרה אני מכיר את השכונה, יש שם הרבה עצים. נראה לי שזה ייראה מעולה. בואו נשמור את הקובץ הזה. מה שאנחנו נעשה עכשיו, בשביל שנוכל בהמשך לעבוד על הקובץ הזה גם בסרטונים הבאים, אגב, זה כל העצים שהכנסנו בסרגל הגיאומטריות, אנחנו ניגש לרנדר אלמנטס ונבחר את material ID. ורנדר איי-די. אלו שני דברים שבאמת בסרטון הבא יאפשרו לנו להקפיץ את ההדמיה לרמה אחרת. דבר נוסף שאני תמיד עושה זה מדליק את דינויזר בהדמיות הסופיות. פשוט ככה. וזהו, בואו נלחץ כרגע על רנדר. אוקיי, אז אנחנו רואים פה עכשיו את הרנדר. שימו לב שתמיד בגלל שלוברג בעצם מציג לנו את התוצאה הסופית רק ברינדור האמיתי, תמיד יש מקום לשיפור. יכול להיות שחלק מהצמחים האדומים פה הם קצת דומיננטיים מדי ומושכים תשומת לב, אבל שימו לב איך הבריכה יוצאת לנו עכשיו ממש נהדרת, כאשר יש לנו את הריצוף הנכון מתחתיה, איך התאורה בפנים יוצאת יפה, איך הצמחייה ששמנו מאחורי המודל משתקפת על גבי הזכוכיות. אם אתם עובדים עם V-Ray 3, אתם יכולים לקחת את המודל, לפתוח את ספר V-Ray 3 בעמוד 129,
אתם רואים גם שיש פה עכשיו את הדינויזר, שהוא עוד יותר מחליק לנו את ההדמיה, ויתן לנו תוצאה סופית יוצאת מן הכלל, אבל אם תפתחו את, את האפקטים של התאורה, ותדליקו את האפקט של הזוהר, שימו לב איך עם האפקט הקטן הזה, תראו פה את התאורות, איך הן יוצרות אפקט של זוהר, ואנחנו נדליק גם את, את האגלר. שוב, זה משהו שממש ממש מוסיף. מלבד זה, אם תפתחו את פרק המצלמה בספר ויראי 3, תראו שיש לנו פה גם כלי שבודק את האזורים השרופים, ויש גם כלי שמאפשר לנו תיקונים גלובליים. כלומר, אם אנחנו רוצים קצת לבדוק האם היינו יכולים להגביר את החשיפה, אז אפשר קצת להוסיף חשיפה למצלמה, להוסיף קצת עניין, ואפשר גם לבדוק את הפיקסלים השרופים וקצת להחליש אותם. ודבר נוסף שאפשר לעשות זה לשחק עם הקונטרסט של ההדמיה, שזה ממש עכשיו מוסיף. תמיד תבדקו עם ובלי, אני חושב שזה מוסיף. וגם איזון צבע לבן. אם התמונה יוצאת חמה מדי, אנחנו נמשוך אותה לכתומים ונהפוך אותה לקרה יותר. ובסוף הפעולה הזו, אנחנו לא נלחץ על דיסק אחד, אלא אנחנו נלחץ על כל הדיסקים. וההמלצה שלי היא לשמור קובץ בפורמט TGA. TGA פשוט מאפשר לכם לשמור, אני אשמור את זה על הדסקטופ. לא JPEG ולא PNG, אנחנו נשמור TGA ונקרא לו ARHouse. פול אחד. זה לא שומר לכם רק את הרינדור, זה שומר לכם למעשה את כל האלמנטים שאנחנו הפקנו. אתם רואים, יש לכם פה את הרנדר, ויש לכם גם רנדר ID ומטיריאל ID. אז אם אנחנו נפתח את הקובץ שלנו באמצעות פוטושופ, בואו נסתכל, זו התוצאה שלי למעשה. אם אני עכשיו אלחץ על Channels, אתם תראו שיש לי פה ערוץ אלפא. אני אחזור ללארז ואסתיר את השמיים מה-HDRI. הם מאוד עזרו לי, אבל כרגע אני לא צריך אותם, כיוון שאני רוצה קצת להגדיל את הפלט, וכשאני מגדיל את הפלט בצורה כזו, השמיים שלי לא היו גודלים. אני רוצה רגע לעשות סדר בקובץ פוטושופ שלי, אז אני אקרא לזה רנדר, אני אצבע את הגרופ הזה ב... אדום, שאני אזכור לא למחוק אותו. אני אעשה פה שכבה נוספת שאני אעשה אותה בצבע נגיד כחול, ופה אני אמקם את הפייל Place Embedded, ואני מיקמתי לכם כבר בתיקייה שלכם, שאתם אם תורידו של החומרים לשיעור את תמונה שנקראת Sky 4, אני יכול בעצם להגדיל אותה ולהקטין אותה ולבחור בדיוק את ה עננים שאני רוצה עבור התמונה שלי, נגיד משהו כזה. Enter. Sky. אני יכול גם את זה לשים בגרופ, אם אני רוצה לשנות לזה את הצבעוניות, או משהו כזה, אני יכול לקרוא לזה Sky. ומה שאני רוצה להראות לכם זה איך אני, אחרי שאני סוגר את שני אלו, איך אני עושה קבוצה נוספת שהיא תהיה בעצם המפס שלי. בתוך המפס האלו, שאני אעשה אותם בצבע צהוב לצורך העניין, אני אלחץ על Place Embedded ואני אכניס את מהדסקטופ שלי את נגיד את ה-Material ID. תראו, מה ה-Material ID מאפשר לי לעשות? Material ID בעצם ממפה את הרינדור שלי, אתם רואים, לפי הצבעים, לפי צבעים חלקים. אני יכול למשל ממש בקלות לדגום את כל הזכוכיות הכחולות, תראו, ממש בלחיצת כפתור. אולי אני לא רוצה דווקא את המעקות, אז בואו נוריד רגע את המעקות, נלחץ על זה, נחזיק את Alt ונוריד אותה מהבחירה. אבל את כל הזכוכיות אני דווקא כן רוצה. למה שאני ארצה אותם? תראו שלמשל אני יכול ללחוץ על Adjustment, אני אעשה לי איזשהו גרופ פה, נכנסתי, לא, אני אעשה פה, Adjustment של Brightness. והאג'סטמנט הזה מאפשר לי, הוא שם כבר מסכה רק על האזורים שדגמתי, והוא מאפשר לי, אתם רואים, ממש בקלות להחליש או להגביר את האור. דבר נוסף שאני יכול לעשות, אני יכול למשוך את זה לגרופ, לקרוא לזה למשל Lighting, לתת לזה צבע מתאים, למשל צהוב,
לשים את ה-Yellow, לשים את המאסק על הגרופ, ובפנים פה, למשל, אני אשים גם adjustment שהוא פוטופילטר. פוטופילטר שהוא חמים. אתם רואים, אני יכול למשל בצורה הזו לחמם את הפנים, לעשות איזשהו קונטרסט, אני יכול גם לחמם רק חלק, אני יכול גם לתת איזו שקיפות, אבל זה יכול להוסיף. יש, או יותר נכון, אין סוף לדברים שאני יכול לעשות פה. אחרי זה, אם אני מרגיש שיש לי איזשהו אזור בהדמיה שהוא קצת בהיר מדי, אוקיי מדי, נגיד האזור הזה, אני יכול לדגום אותו ממש בקלות, לשים עליו adjustment, להיות פה למעלה, בוא נסגור את הלייטינג שלנו. וגם אותו. אתם רואים להקרות או להעביר. במקרה שלנו, במקרה שלי, אני לא מתכוון לעשות פה יותר מדי שינויים. וזהו, אני לא רוצה לבלבל אתכם יותר מדי. את התמונה הזו אני אשמור כרגע כקובץ JPEG. אני מקווה שנהנתם מהסרטון. אם אתם רוצים לעשות את כל התרגול הזה בעצמכם, שזה בעצם המפתח להבין את התוכנה ולהבין איך הדברים עובדים, אז אתם יכולים להזמין את המודל ובעצם לעשות את הכל מחדש ולעבוד עליו יחד איתי. תראו פשוט את הסרטון שוב. אם יש לכם איזה שהם שאלות או אם יש לכם איזה שהן המלצות או הערות, אני ממש אשמח לשמוע. פשוט תשאירו לי בתגובות מתחת לסרטון. וזהו, שיהיה לכם בהצלחה. אני מקווה שנהניתם. אני, כמו שהבטחתי בסרטונים הבאים, אני אראה קצת יותר על סקאטר וקצת יותר על לוברג וקצת יותר על מידול. וזהו, שיהיה לכם שבוע טוב ובהצלחה. ביי.